אתה תחשוב מהר, אתה תחשוב מהר, תחשוב. בוא, אתה חושב ממש מהר. אז מה קורה חברים, בואו ניגש ישר לעניין. כמו שראיתם, מצא לי בזמן האחרון להתעלל במתן קצת יותר מדי. לא! לא! מה אתה דפוק? מה אתה דפוק? אחי, לא, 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 לא. מה אתה חמור? תוריד את זה! אתה לא יצא, מתן! די כבר! לא, אתה אגרסיבי כל כך. מתן! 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 חלב לתפוך עליך? מה אתה צוחק? מה אתה טומטם? אנו שורפים יד, אחי! מה אתה פחד? אז החלטתי לפצות אותו. לפני כמה שבועות שאלתי את מתן מי הסופר איידולית שאיתה הוא היה רוצה להיפגש. והוא אמר שאורין ג'וליה. אם היית יכול לצאת עם כל בחורה מישראל. עם מי היית יוצא? מי אני מהרווקות? אורין ג'ולי. אורין ג'וליה, אינסטגרמרית. כן. יש סיכוי מאוד גבוה שהיא תראה את זה. חלום שלי שניפגש את הפעם. אז מתן שלח לה הודעה והיא לא ענתה כי היא בטח מקבלת אלפי הודעות, אבל עם קצת קשרים וכמה טלפונים הצלחנו בסוף להגיע אליה, אני דיברתי איתה ובסוף היא הסכימה להגיע ולהגשים למתן את החלום. מה קורה אורין? אני כבר הייתי נחמד, אמרתי לה שלום, הכנתי לה קפה, נכון, אני בן אדם נחמד. קפה מדהים. אז מה קורה אורין? אני צריכה להסתכל עליך. אפשר לדבר למצלמה כמו יוטיוברים? מה, נחשפת לבלוגים? בטח, ואז ממש נדלקתי על הבלוגים שלך והתחלתי לצפות בכולם כזה בארבע בבוקר שלי מה לעשות. אז את מעריצה בעצם. שיט. ואיך מתן? חתיך. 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 אבל הוא גם מצחיק מדי פעם. מתי הגעת? עכשיו, אחי, היינו בקניות, אני ודוד. מה קנית? את החולצה הזאת. מה, הבאת גם בשבילי? לא. סמניה? למה אנחנו באותה מידה אנחנו? טוב, מה, רציתי לדבר איתך על משהו חשוב. נו. מה לגבי הורים? בסדר, אנחנו בקשר ארבע שנים. מה לגבי הורים? שלחת לו הודעה באינסטגרם? כן, לא ענתה לי. בטוח אם קבלת מיליון הודעות. אתה אומר לא ראתה את ההודעה בטח. לא ראתה. אם היית עונה, מה היית אומר לה? וואי. לא יודע, מה אני יכול להגיד לך, יולון? כבר כמה שנים שאני עוקב אחריה. היא משקפת, מציבה סבא. אתה תתרגש אם תראה אותה? בטח, מה אתה דפוק? מה יש לך? אל תלחיץ אותי, סתם עכשיו אתה עושה לי... יש לי לב חלש, אתה יודע שיש לי לב חלש. לא סתם, אז יש לי הפתעה בשבילך. אורין? די, נו. די, נו, לא רוצה. שלום. לא רוצה, לא רוצה, לא, לא, לא. יואו! אומייגאד. אומייגאד. אני גם מעריצה אותך. אפשר להתעלף רגע? כן, תגידי לו את זה שוב. שר, אתה הורס פה רגע נהדר. אני מעריץ אותך יותר. אימא לב! איפה המטה? אני עומד למות, אני לא זורק, אני בן אדם מבוגר, אני יכול לקבל התקף לב מהדברים האלה. יש לך את הברק על המצח, אחי. יוצא לי וריד? זה מוזר אם אני אצא ניסויים? כשאתה מצא ניסויים, היא חושבת שאתה יורד ללאנץ'. כן. אז מה, את עוברת לגור פה? במקרה! במקרה! תכניס אותה מזוודה! אני מאמין שזה יעבור לי עוד איזה חודש, חודשיים, אבל... הכנתי עוד הפתעה בשבילך? נו. מישל כנס! די כבר, אתה די! טוב מתן, איפה אנחנו ומה אנחנו עושים? אנחנו בבאולינג. כן. אתה ארגנטינאית והודית? כן. למה? לא, זה פשוט מגניב אותי. אה, חשבתי גם אתה. בוא נראה מי מנצח. אורין איתי בקבוצה, כמו שאתה רואה. לא, אני נקבדים. אנחנו מלא, כן. הצוות שלנו יותר מגובה. היא מתעללת בו, אחי. תורידו את אורין! אורין, איך הולך לכם עד פה? תראה, אני מרגישה שהקשר בינינו מתפתח. זה מתקדם מהר מדי. דוגמניות, דוגמניות נשק. וואי, וואי. הם באו ממש רעבות, כאילו לא אכלו שבוע. אורין ברשה להם לאכול פעם בשבוע. הם אחרי זה הולכות להקיא את זה, כן? כאילו הם אכלו את הכוס האבא, דורד אורין בחוץ. פעם אחרונה שזה קורה. וואלו. וואי, וואי. שרוני לא תראה את זה, אני אוריד את זה בעריכה. סומך עליך. זה לא יכול לקרות. אורי, נפרדים ממך? איך מתן ישרוד? אני אומר לה בעיה אחרונה. למה? הראשונה אבל. הזמנת אותה לשישי? כן, בדיוק. לא. באמת? עכשיו, ברגע זה ממש? תן לה ותילך. הבאתי לך, שכחתי להביא לך בהתחלה. שכחתי להביא לך אותו בהתחלה, כי התרגשתי רצח. אבל זה, באמת, תפסיק לצחוק עליי. תודה רבה, תודה רבה. וואטה פאק. אמרה לו כן! יאללה, לכו כבר. בסדר, בסדר. שזה מזל שהפופרה. אני קניתי את זה אתמול למישהי. כן, אני יודע, אחי. טוב, מי הבאה בתור, מתן? רק אורין לנצח. זה היה שווה את הכל, אחי. את המטף, את הטלפון. אין דברים מתוקים כמוה, באמת. היא מתוקה, כאילו, אתה מבין שהיא, כאילו, יש לה אופי מקסים. עזוב שהיא נראית מעולה. אבל היא כזאת מתוקה. כן. אני הייתי בטוח שדברים בפוזה. מתן!
נו, קום כבר, אנחנו מאחרים. מה, אחי, לא היינו בבאולינג עם אורין ג'ולי? איזה באולינג, אחי? אורין לא נתן לך להודעה, אתה לא זוכר? זה עולם חברים, אני סיימתי את הוולוג שלי, אני מקווה שנהנתם ואני מקווה שחויכתם. תודה רבה לאורין על הספונטניות והזרימה, היא באמת מדהימה, נכון מתן? מעולה. אני מזכיר שוב לכבוד הבלק פריידי, יש 30% הנחה על כל הפריטים באתר שלנו בכתובת myrepshop.co.il. אני צירפתי לינק למטה בדיסקריפשן, תיכנסו, תזמינו ותתחדשו. שאלות ענק לעינב צוברי, עינב תודה רבה שאת צופה. תירשמו כמנוי, תפעילו את הפעמון ותעקבו אחרי גם באינסטגרם, ואנחנו ניפגש בוולוג הבא חברים, לאהבתכם.